התקשורת הישראלית כאן. בוקר טוב לכולם. בוקר טוב. לגלות רצון טוב כדי שנוכל להמשיך להצליח למען אזרחי ישראל. תודה רבה. מילה אחרונה. בשבוע שעבר בחרה ועדת השרים לענייני סמלים ותקסים בראשות ידידי שר התרבות. בוקר טוב לשר המשפטים. בוקר טוב, מה שאומרים על ההחלטה של גנץ? ההחלטה הזאת נעשתה על תשתית עובדתית ומשפטית, לאחר שהנושא הזה נבחן במשרד המשפטים, ובמובן הזה היא נשענת על תשתית איתנה. תודה. אני חושב החלטה לא נכונה, לא במקום, צריך לדעת איך להתמודד עם ביקורת. זו החלטה שחסרונותיה ונזקיה הרבה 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 יותר גדולים מיתרונותיה למדינת ישראל. וצר לי מאוד, אני מאוד מקווה ששר הביטחון וראש הממשלה יבינו את חומרת ההחלטה ו... תוקפה. אז בין הארגונים האלה לבין טרור אין שום קשר? אין שום קשר, צריך לדעת, מדינה חזקה צריכה לדעת איך להתמודד עם ביקורת, והביקורת זה מבחן החוזק שלנו, איך עומדים בזה.